רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי. חברות התעופה וויזר, פליי לילי ולוט פוליש איירליינס הכריזו על טיסות חדשות מרומניה. חברת הלואו-קוסט וויזר השיקה קו חדש מבוקרשט לזלצבורג ב-1 באפריל עם 3 טיסות בשבוע, בשלישי, חמישי ושבת. החברה משיקה 2 קווי טיסה חדשים מבוקרשט וברשוב, שבחלקה המרכזי של רומניה, לבודפסט. וויזר תפעיל טיסות יומיות מבוקרשט לבודפסט החל מ-17 ביוני. בוחל מ-17 ביוני הנוסעים יכלו ליהנות מטיסות ישירות מבוקרשט לאיזמיר, טורקיה, בנמל התעופה הבינלאומי עדנאן מנדרס, 3 פעמים בשבוע, בימי שני, שישי וראשון. כמו כן הנוסעים מברשוב יוכלו לנסוע החל מ-18 ביוני לבודפסט 3 פעמים בשבוע, בימי שלישי, חמישי ושבת. ב-20 ביוני וויזר משיקה קו טיסה חדש מבוקרשט ללייפציג, גרמניה. לעומת זאת, מסוף מרץ 2024, וויזר השתה זמנית את הטיסות מתרגום מורש שבמרכז רומניה לדורטמונד וממנה, בהתאמה למימינגן, מינכן. כתוצאה מההחלטה הזו, התנועה האווירית בנמל התעופה תרגום מורש צומצמה בחצי, כאשר מופעלות רק הטיסות בקו תרגום מורש לונדון-לוטון ובקו תרגום מורש בודפסט. החברה החליטה להגדיל את תדירות הפעילות של היעד לונדון-לוטון מ-2 ל-3 טיסות בשבוע. מתקיימות טיסות לבירת בריטניה בימי שני, רביעי ושישי. מלבד זאת, חברת התעופה פליי לילי הודיעה כי תפעיל 6 יעדים החל מ-15 ביוני מברשוב. מיולי יהיו 2 יעדים נוספים. מטוס של חברת פליי לילי יפעל החל מ-15 ביוני מנמל התעופה הבינלאומי ברשוב גימבב. לפיכך יתקיימו טיסות סדירות החל מ-15 ביוני למינכן, בשני, רביעי ושישי, נירנברג בשלישי, חמישי וראשון, שטוטגרט בשני, רביעי ושישי, איסטנבול בשני, רביעי ושישי, סלוניקי בראשון, רומא בחמישי וראשון. מיולי יתקיימו טיסות גם למילאנו ברביעי, שישי וראשון, ולברצלונה שלישי ושבת. המועצה המחוזית ביהור שבצפון מערב רומניה וחברת התעופה הלאומית הפולנית לוט חתמו על חוזה ל4 שנים עבור 4 טיסות בשבוע בקו אורדה ורשה, המרכז הגדול ביותר במרכז מזרח אירופה. לוט פוליש איירליינס תפעיל החל מ-3 ביוני 4 טיסות שבועיות בקו אורדה ורשה וחזור בימי שני, רביעי, שישי ושבת. אורדה היא היעד השלישי עבור לוט פוליש איירליינס ברומניה אחרי בוקרשט וקלוז' נפוקה שבצפון מערב.